אומנם עוד מעט בא תורה קצר, עוד מעט. לא הולך עכשיו. שבוע שעבר אמרתי לכם דבר תורה על הפסוק למה השם תעמוד ברחוק תעלים לעיתות בצרה. זוכרים צדיקים? אתה יכול להגיד לנו, תכין בשקט. אז למי שלא היה, אני אחזור על הדבר תורה הקצר הזה. זה היה קשור לנושא שלם, רק באמצע אמרתי זה משהו משמו של אמרי יעקב. שבוע שעבר דיברנו לעניין של שכמה אדם שרואה מישהו במצוקה, כמו שמשה רבנו עליו השלום בפרשה הקודמת, שנתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. משה רבנו לא נשאר בארמון, אלא כשהוא יכל לצאת, יצא לאחיו, לאחים שלו, לעם ישראל, וראה אותם איך הם משתעבדים, וכמה הם סובלים, וכמה הרשע הזה פרעה מענה אותם. פשוט כאב לו והוא בכה, היה בוכה והיה עוזר להם, ומעודד אותם. וגם כשהוא חזר לארמון, הוא המשיך לבכות. כי לפעמים אדם יכול לבכות ולהצטער כשהוא רואה את המישהו בצרה מול עיניו. אבל אחרי שהוא הולך הביתה, הכל חולף. זה לא רצון השם. אנחנו אומרים, נתן עיניו וליבו. כשזה נכנס ללב, אתה עושה דברים, אתה מזדהה עם הבן אדם הסובל ואתה מחפש איך אני עוזר לו. ולא רק זה, גם כשאתה הולך הביתה, זה נשאר אצלך. אתה עדיין ממשיך לחשוב. אבל לפעמים קורה מצב שאתה מסתכל על בן אדם, אתה רואה את המצוקה שלו, את הצרה שלו, אם זה צרה כלכלית, אם זה צרה נפשית, אם זה רוחנית, אם בעיה של שלום בית, בעיה של חינוך ילדים, בעיה של בעיות עם שכנים, כל מיני עניינים עם הרשויות, ואתה גם מתפלל עליו ומברך אותו, אבל יכול שזה עדיין לא נכנס ללב. צריך שזה אומר שהשם יתברך מבקש מאיתנו שזה ייכנס ללב, שבאמת נזדהה. איך ייכנס ללב? שנזדהה עם הכאב שלו. נחשוב עליו כמה הוא סובל, הבן אדם הזה שמולי עכשיו. יכול להיות אחי, חבר שלי, מהמשפחה שלי, סתם שכן, או סתם אדם שאני לא מכיר אותו, שהוא רצה לפרוק את הלב. אז הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, מבקש מאיתנו, שנהיה עם העיניים, נקלוט בעיניים את המצוקה, ונזדהה עם הלב שלנו, נכניס ללב, כדי שבאמת נעזור לו. כי אם לא ייכנס ללב, אנחנו לא נעזור לו. אנחנו גם נשכח אותו אחרי זמן קצר. זה המוסר הגדול שלמדנו שבוע שעבר, ועל זה הביא האמרי יעקב, אחד הגדולים הביא את הפסוק בתהילים. למה השם תעמוד ברחוק? תעלים לעיתות בצרה. הפסוק הזה, רבותיי, זה, תראו, זה מזמור י', הפסוק הראשון. מזמור י' בתהילים, הפסוק הראשון, למה אדוני תעמוד ברחוק, תעלים לעיתות בצרה. אומר האמרי יעקב, שהפסוק אומר כביכול, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אתה עומד ברחוק? אני מרגיש שאתה רחוק ממני. דווקא מינה שאני לא מרגיש את העזרה. שימו לב שדוד המלך לא אומר למה השם נעלמת לי. הוא יודע השם נמצא. השם נמצא אבל הוא עומד ברחוק. זאת אומרת, הוא משגיח, אבל אני לא רואה שום דבר זז. הקדוש ברוך הוא עונה לו ואומר לו, תעלים לעיתות בצרה. תעלים לעיתות בצרה. אומר לו, אתה יודע למה אני עומד ברחוק? אומנם אני אוהב אותך, ואני מסתכל עליך ואני משגיח עליך, אבל אני עומד ברחוק.
למה? כי כשאתה רואה מצוקה של יהודי, צרה של יהודי, אתה מתעלם, תעלים בעיתות בצרה. תעלים לעיתות בצרה. זאת אומרת, גם אתה מתעלם. אתה רואה מישהו בצרה, במצוקה, ראית, אמרת, השם ירחם עליך, השם יעזור לך, ירצון שתזכה לישועות, וזה נגמר שם. תעלים לעיתות בצרה. מידה כנגד מידה, אומר הקדוש ברוך הוא. אתה מתעלם מצרה של יהודי, ממצוקה של יהודי? מה זה מתעלם? אתה אומר, כמו שאמרתי, תפלל עליו, אבל מה המשך? אם אתה לא יכול בין איך השם שרו בסדר, אבל אם אתה יכול לעזור לו עוד, או להמשיך להתפלל עליו, גם אם אתה לא יכול לעזור לו במציאות, תתפלל עליו, שהשם יראה שגם כשהלכת הביתה אתה בוחר ואתה מתפלל עליו ואתה לא מפסיק, מבקש מרבנים שיברכו אותו ויתפללו עליו וכולי וכולי. זה נראה שאכפת לך. לא תמיד אדם יכול לעזור, אבל הזדהות שתהיה. לכן מפה זה יסוד גדול, שלפעמים יהודי מרגיש שהקדוש ברוך הוא רחוק ממנו. לא נעלם ממנו, רחוק. זאת אומרת, הוא מבקש, הוא מתפלל, שום דבר לא זז. השם לעולם לא נעלם מאיתנו. יש משגיח מן החלונות, זה היה, ויהיה בחינה של משגיח מציץ מן החרקים. עומד ברחוק. כשיהודי מרגיש שהקדוש ברוך הוא רחוק ממנו, זאת אומרת, אני לא רואה תוצאות בשטח, יבדוק את עצמו עד איפה הוא מתקיים בו תעלים לעיתות בצרה. זאת אומרת, עד איפה אתה מתעלם מצרות של אחרים. ואתה יכול לעזור. לפחות בתפילה, לפחות באכפתיות. לפחות להפנות, לבקש ממישהו, אולי תעזור לפלוני אלמוני. אני לא יכול לעזור לו, אולי אתה יכול לעזור לו. אבל השם רואה שאתה מתעלם מזה. תעלים לעיתות בצרה של אחרים, אז גם אני עומד ברחוק. אתה עומד ברחוק? גם אני עומד ברחוק. שמעתם כאן קדוש? כמה צריך זהירות מהדברים האלה? ההנהגה של השם בעולם זה מידה כנגד מידה. וכמה צריך זהירות בדבר הזה, כי לפעמים אתה צדיק ואשרך ואתה עובד את השם, אתה לומד תורה ואתה צנוע ואתה קדוש ושומר את העיניים והכל, ואתה מתפלל השם ואתה רואה, יש איזו מצוקה ואתה רואה שום דבר לא זז. שום דבר לא זז. שום דבר לא זז. ואם זז משהו קטן, ואתה לא, ריבונו של עולם, איפה אני לא בסדר? משתדל ללמוד תורה, משתדל להתפלל לך, משתדל לשמור על קדושה, משתדל לכבד את אשתי, משתדל לחנך דברים. איפה אני משתדל לא לכעוס? אדם ישר. איפה אני לא בסדר? צריך לבדוק. כשאתה רואה מצוקות של כל מיני אנשים קרובים או לא קרובים שלך, גם בתוך הבית שלך, ולא רק בחוץ, גם בתוך הבית שלך, מצוקה של אשתך, מצוקה של בעלך, מצוקה של ילדים, מצוקה של גיסתך, של גיסתך, של ההורים של אשתך, של ההורים שלך קודם כל, ההורים שלך, האנשים הקרובים, אולי זה גם שם, וכנראה אתה מתעלם. רק עשית הפרטוף של המסכן ששמעת אותם, השם יעזור לכם, השם ירחם. נו, בסדר. מה הלאה? מה הלאה? זה מפחיד. מה שאומר עכשיו זה מפחיד, הדבר תורה הזה. מה זאת אומרת? זה מחזק ומפחיד, אבל טוב לדעת את זה כדי ש... לפעמים יש לנו סימני, אנחנו לא מבינים דברים מה שאתה נגע, אמרתי, שאומר, זה אחת הסיבות שהוא קרוב ורחוק מאיתנו. הוא אוהב אותנו הכל, אבל אנחנו לא רואים שום תגובה מהתפילות והבכיות. למה? עדיין מעשה בדק בית. אם הוא לא מתעלם ממישהו. לא בנזיד. הוא לא מתעלם שיכל עוד קצת לעשות איזה משהו. הוא לא עושה. אם באמת הוא לא יכול לעשות, באמת רק אם מתפלל וזה, וממש, וליבור שם, והוא לא עושה כלום, זה בסדר. השם יודע בדיוק מה היכולת שלך. אז זה בעזרת השם, זה שבוע שעבר דיברנו על זה, ובעזרת השם יצא איזה שיר מזה, מהדבר תורה הזה.
בעזרת השם, אנחנו עכשיו ככה יוסף הוא איך אומרים, הדמות טוב, אני לא רוצה לדבר עליו כיוון שהוא לא אחרי זה תיכנס לו גאווה, אז אני לא רוצה, אז אנחנו בעזרת השם, אנחנו עכשיו בבנייה, בבישול של השיר הזה, אז נשיר אותו, אחרי זה נעבור למה שהשם יכוון אותנו לעבור. מורן, דווקא עכשיו אתה הולך. נתניה. יש לכם את המילים. כתבת אותם. למה השם תעמוד ברחוק? למה השם תעמוד ברחוק? תעלים לעיתות בצרה, תעלים לעיתות בצרה. אומר יהודי לקדוש ברוך הוא, למה השם תעמוד ברחוק? אומר יהודי לקדוש ברוך הוא, למה השם תעמוד ברחוק? עונה הקדוש ברוך הוא, תעלים לעיתות בצרה, תעלים לעיתות בצרה. ראית את חברך זועק בשעת צרה, וגם אתה עמדת ברחוק, וגם אתה עמדת ברחוק. ראית את חברך זועק בשעת צרה, ראית את חברך זועק בשעת צרה, וגם אתה עמדת ברחוק, וגם אתה עמדת ברחוק. תקליטו את השיר הזה קהל קדוש, השיר מוסר גדול על הדברים של אמרי יעקב. נשיר את זה עוד פעם בעזרת השם.
מי שקלט את השיר, תשירו יחד איתי. למה השם תעמוד ברחוק? למה השם תעמוד ברחוק? תעלי לעיתו בצרה, תעלי לעיתו בצרה. אומר יהודי לקדוש ברוך הוא, למה השם תעמוד ברחוק? אומר יהודי לקדוש ברוך הוא, למה השם תעמוד ברחוק? עונה הקדוש ברוך הוא, תעלי לעיתו בצרה, תעלי לעיתו בצרה. ראית את חברך זועק בשעת צרה, ראית את חברך זועק בשעת צרה, וגם אתה עמדת ברחוק, וגם אתה עמדת ברחוק. ראית, תצטרפו אליי, חברך זועק בשעת צרה, ראית את חברך זועק בשעת צרה, וגם אתה עמדת ברחוק, וגם אתה עמדת ברחוק, וגם אתה